קילומבו, מיוזיק, טכנולוגי, פאן. היי, כאן אייל גלדר מקילומבו COIL. זוהי הסקירה המהירה על טרקטור קונטרול E2 MK3. טרקטור קונטרול E2 MK3 הוא קונטרולר הכניסה לתוך העולם של טרקטור, הוא מתאים לחובבים, לתלמידים וסטודנטים בתחום הדי-ג'יי, וגם למקצוענים שמחפשים קונטרולר גיבוי או קונטרולר שאפשר להתנייד איתו ממקום למקום בצורה מאוד מאוד קלה לצורך הדגמות או נגינה. הקונטרולר מכיל שליטה על שני ערוצים פלוס שליטה על ערוצים 3 ו-4 של טרקטור שהם בעצם הסמפלר. אם אנחנו נסתכל באופן זריז על הנגנים עצמם, נוכל למצוא פה כפתורי Q ו-Play קשיחים, כפתורי פלסטיק שהחליפו את כפתורי הגומי, 8 פדים שמאפשרים לשליטה על hot cues ועל הסמפלר של טרקטור, 2 האנקודרים שמאפשרים לי B-Jump, כלומר תזוזה בתוך הקטע שלי בצורה מאוד מאוד מדויקת, ושימוש בלופים האוטומטיים, קביעה של גודל לופ ולחיצה כדי להפעיל ולקבות את הלופ, פיץ' פיידר שמאפשר עבודה ידנית וללא שימוש בסינק, כפתור סינק, כפתור קילוק, כפתור גריד שמאפשר לי ביחד עם הג'וג לקבוע מחדש את נקודות הגריד בזמן אמת. הג'וג החדש הוא ג'וג גדול יותר, הוא גודל, בגודל של 5.5 אינץ', והג'וג הזה הוא גם מהאיכותיים ביותר שאני ראיתי בנקודת המחיר שהקונטרולר הזה נמצא בה. הוא גדול, חלק, מאוד מאוד נוח לשימוש גם לסקרץ' וגם לפיץ' בנדינג וגם למציאת נקודות קיו. מעל הג'וג הזה נוכל למצוא את שליטת הבראוזר, יש לנו שליטת בראוזר נפרדת לכל אחד מהנגנים, אני בעצם יכול לדלג בין הקטעים שלי, לחיצה על כפתור view, תפתח את כפתור view, את מצב view בתוך טרקטור, וכפתור נוסף שמאפשר לי הוספה לתוך ה-preparation list, אם תרצו לזכור תוך כדי עבודה קטעים מסוימים. שני כפתורים אחרונים בלייאוט של הנגן הם כפתורי reverse שמאפשר לי נגינה אחורה וכפתור flux. במרכז הקונטרולר טרקטור קונטרול S2 MK3 נוכל למצוא את שליטת המיקסר, שני פיידרים איכותיים מאוד ביחס לנקודת המחיר שהקונטרולר הזה נמצא בה, קרוס פיידר שמאפשר לי מעבר קל ופשוט מנגן A לנגן B ולצד השני, שני כפתורי Q שמאפשרים לי האזנה לאוזניות, מד לדים שבעצם מציג לי את עוצמת הקטעים שאנחנו מנגנים, אפשר לראות את זה גם כרגע, שליטה על האפקטים, כל השליטה באפקטים בעצם ירדה וממורכזת כרגע במרכז המיקסר בצורה מאוד מאוד פשוטה וקלה. במקרה הזה אני יכול להפעיל פשוט ריברב על ידי שימוש בכפתור מספר 2 וסיבוב של הנוב הזה שנמצא באמצע, ואתם יכולים לבחור בעצם 4 אפקטים שונים כשפילטר יכול להיות גם אחד מהם. מעל שליטת האפקטים נוכל למצוא את ה-EQ, 3 תחומי תדרים, שוב גם כאן אנחנו מדברים על נובים שמרגישים איכותיים מאוד ביחס לכל קונטרולר בנקודת המחיר הזו. במרכז עוצמת האוזניות, ה-Q-Mix ושליטת עוצמת הסמפלר, ובחלק העליון כפתורי הגיין לכל אחד מהנגנים, קוונטייז וסנאפ ביחד עם שיפט, הפעלה וכיבוי של המיקרופון וכפתור המאסטר. בחלק הקדמי נוכל למצוא את שקע אוזניות, שקע בגודל של 3.5 מילימטר שמאפשר לכם לחבר בעצם כמעט כל סוג של אוזניות בחיבור ישיר ללא צורך במתאם. ובחלק האחורי נוכל למצוא את חיבור ה-USB, לקונטרולר אין צורך בחשמל כדי לעבוד, אתם מחברים פשוט את ה-USB, יש כניסה נוספת שהיא אופציונלית לחיבור חשמל, אפשר לקנות שנאי ולחבר חשמל במידה ותרצו או תצטרכו בעתיד. יציאת המאסטר, בעצם יש לנו כאן שתי יציאות מאסטר, יציאה אחת בחיבורי RCA סטנדרטים, ויציאה נוספת בגודל 3.5 מילימטר, לחיבור לכל רמקול מולטימדיה, כניסת המיקרופון בחיבור PL או TRS, ושליטת העוצמה על המיקרופון עצמו, ויש לנו כאן שקע נוסף לחיבור לאייפד, השקע הזה הוא לחיבור עתידי ועדיין לא פעיל, כשאפשר למצוא פה גם כן שני שקעים להברגות, כנראה לסטנד כלשהו לאייפד, אבל אנחנו בשלב הזה עוד לא יכולים להתייחס לזה בצורה רצינית עד שהחברה תכריז על זה. טרקטור קונטרול S2 MK3 מגיע עם תוכנת טרקטור פרו 3 המלאה, הגרסה החדשה של טרקטור בגרסה המלאה שלה עם כל הפונקציות וכל היכולות שלה. אז זה המדריך המהיר שלנו לטרקטור קונטרול S2 MK3. טרקטור קונטרול S2 MK3 של Native Instruments עכשיו בקילומבו. קילומבו COIL.